בקליפ קודם למדנו על משהו שנקרא ממוצע חשבוני בין שני מספרים, ואולי קצת התפלאתם, למה אני קורא לזה ממוצע חשבוני ולא למה סתם ממוצע? למה לא סתם ממוצע? הסיבה היא שיש עוד ממוצעים. לאו דווקא הממוצע הרגיל של לסכם ולחלק בשתיים, והכי מפורסם בין הממוצעים האחרים נקרא ממוצע גיאומטרי. יש לזה סיבה גיאומטרית, למה קוראים לזה ממוצע גיאומטרי, ואנחנו לא נלמד אותה, סתם נלמד את ההגדרה. רק הערה קטנה, עד לפני כמה שנים קראו לזה בארץ ממוצע הנדסי, חשבו שזה יותר טוב לדבר עברית, אבל האקדמיה החליטה שהנדסה זה engineering, זאת אומרת, הנדסת מכונות והנדסת תעשייה וניהול, ולהנדסה הזאת שמציירים ציורים קוראים בעברית כיום גיאומטריה, אוקיי? אז הממוצע שלנו קוראים לו שוב, חזרו לעבר, קוראים לזה ממוצע גיאומטרי, אוקיי? ובואו ניתן לכם דוגמה לממוצע גיאומטרי. דוגמה. בואו ניקח שני מספרים, 4 ו-6. הממוצע החשבוני ביניהם זה 4 ועוד 6. אתם לא צריכים את הנוסחה, כן? מה הממוצע ביניהם? הממוצע זה אמצע. אבל בואו בכל זאת נשתמש בנוסחה. 4 ועוד 6 לחלק ל-2, שזה כמובן יוצא האמצע ביניהם, שזה 5. אוקיי? אז מה התכונה של הממוצע? זה מספר שהוא ביניהם, אוקיי? ובאופן כללי, הממוצע החשבוני בין A ו-B, למדנו, זה A ועוד B לחלק ל-2. אז בואו נשים לב לאיזושהי עובדה נוספת על הממוצע. מה קורה כש-A שווה ל-B? למשל, הממוצע בין החשבוני, בין 10 ו-10. קצת מטומטם, כן? יש לי שני אנשים שלכל אחד יש 10 שקלים, ואני אומר, בואו נחלק את השווה בשווה ביניכם. טיפשי, יש להם כבר שווה בשווה, כן? מה הממוצע החשבוני בין 10 ו-10? כמובן 10. מה הממוצע החשבוני בין A ו-A? כלומר, כש-A ו-B שווים, A, כן? A ועוד A חלקי 2 זה A. כששניהם שווים, צריך לצאת שווה, אוקיי? הממוצע שעכשיו נלמד, הממוצע הגיאומטרי, יש לו בדיוק אותה תכונה. אז בואו נכתוב מהו הממוצע הגיאומטרי בין 4 ו-6. מה עשינו ממוצע חשבוני? תסלחו לי שאני מזכיר את זה. עוד פעם, ממוצע חשבוני, סיכמנו וחילקנו לשניים. זה חשבוני. אז עכשיו, במקום לסכם, אני רוצה לעשות משהו אחר, לא פחות מחוכם, לכפול אותם. אז הממוצע החשבוני זה 4 כפול 6. כמובן, לא סיימתי. 4 כפול 6 הוא לא בין 4 ו-6, זה 24. אני רוצה מספר שהוא בין 4 ו-6. אז מה עשיתי כאן? ממוצע חשבוני סיכמתי, ואחר כך חילקתי בשתיים כדי שזה יחזור להיות ביניהם. אוקיי? אני צריך לעשות כאן פעולה על ה-24 הזה, שיחזיר את זה למספר ביניהם. במיוחד, למשל, אם יש לי 4 ו-4, ממוצע בין 4 ו-4, אני אעשה 4 כפול 4, איך אני אחזיר את זה ל-4? 4 כפול 4 זה 16. איזה פעולה אני אעשה ל-16 כדי שיחזור להיות 4? כן? אכן, כן, שורש. אם אני אעשה שורש של 4 כפול 4, זה 4. זה סימן שאת הכפל אני מבטל או ממצע על ידי שורש. אז מה אני צריך לעשות כאן? לכתוב שורש. זה הממוצע הגיאומטרי בין 4 ו-6. בואו נראה כמה זה יוצא. זה שורש של 24. האם זה בין 4 ו-6? בטח, כי שורש של 4 כפול 6 יותר קטן משורש של, אם אני אחליף את זה ב-6, מה זה שורש של 6 כפול 6? זה 6, ויותר גדול אם אני אחליף את ה-6 הזה ב-4. שורש של 4 כפול 4, אוקיי? שזה 4. אז הממוצע הגיאומטרי ממלא את התקוות שלי ממנו. התקווה שלי הייתה שיהיה מספר ביניהם. איכשהו יבטא את הממוצע ביניהם. אוקיי? זה שורש של 24. עכשיו בואו ננסה לעשות דבר פשוט. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה.
תשבו לי בבקשה את הממוצע החשבוני, במקרה הזה, לממוצע הגיאומטרי. מה הממוצע החשבוני? הממוצע החשבוני בין 4 ו-6, כתבתי את זה כאן, 4 ועוד 6 חלקי 2 זה 5, האמצע ביניהם. מי יותר גדול? 5 או שורש 24? 5 זה שורש של 25, נכון? אז מי יותר גדול? נכון, חשבוני. במקרה הזה, הממוצע החשבוני גדול יותר. בואו נעשה עוד איזושהי דוגמה. בואו נעשה דוגמה קיצונית, מאוד קיצונית. הממוצע הגיאומטרי, אני לוקח מספרים שיהיה לי קל לחשב, בין 1 ל-100. אוקיי. הממוצע החשבוני הגיאומטרי בין 1 ל-100, מה זה? אתם זוכרים איך עושים ממוצע גיאומטרי? אני לא מחבר אותם, אלא כופל אותם. זאת אומרת, אני לוקח 1 כפול 100. עכשיו אני רוצה לבטל את ה... למצע את פעולת הכפל, שיהיה מספר ביניהם, בין 1 ל-100, ולכן אני עושה שורש. מה זה שורש של 1 כפול 100? זה שורש של 100, זה 10. מה זה הממוצע החשבוני? זה הממוצע גיאומטרי. הממוצע החשבוני הממוצע החשבוני זה 1 ועוד 100 נחלק ל-2 זה 50.5. מי יותר גדול? חשבוני או גיאומטרי? החשבוני. חשבוני יותר גדול מהגיאומטרי. גם במקרה הזה. אוקיי, כאן זה הרבה יותר גדול, פי 5 אפילו. מה דעתכם? זה תמיד נכון? אז כן, אתם יכולים לנחש שאם הזכרתי את זה, אז לא סתם הזכרתי את זה. אם בשתי הדוגמאות האלה הזכרתי שהממוצע החשבוני יותר גדול, יש לי סיבה, והסיבה היא שזה תמיד יותר גדול. אוקיי? זה נקרא אי שוויון הממוצעים. הוא אומר את הדבר הבא, זה משפט. משפט מתמטי. לכל מספרים A ו-B חיוביים, תכף נדבר על זה, אי שליליים, לא שליליים, הממוצע החשבוני, איך עושים ממוצע חשבוני? אני מסכם ומחלק ל-2, יותר גדול או שווה מהממוצע הגיאומטרי. מה זה ממוצע גיאומטרי? אני לוקח את A ו-B וכופל אותם, ואחר כך עושה שורש. אוקיי? בואו רק תגידו לי בבקשה, למה דרשתי ש-A ו-B יהיו אי שליליים? מה קורה, למשל, אם A היה שווה ל-3 ו-B היה שווה 5? A, סליחה, מינוס 5. זה לא היה נכון? 3 כפול מינוס 5, מה זה יוצא? מינוס 15. אפשר להוציא שורש? לא. אוקיי? אז אי אפשר להוציא שורש, ואם שניהם שליליים, אז בכלל זה לא מוגדר, אם שניהם שליליים, אז אי שוויון מתהפך, אז בכלל לא מוצלח. כן, אז יוצא לי... לא, לא. אם שניהם שליליים, יש לי כאן שורש מספר חיובי, זה מספר חיובי, כאן יוצא לי בכלל מספר שלילי, אז זה לא נכון. צריך חיוביים, אין ברירה. אוקיי? זהו, אי שוויון. בואו נוכיח אותו במהירות, זה לא כל כך קשה, זה אי שוויון קל. אז בואו אני אכתוב עוד פעם מה אני רוצה להוכיח. A ו-B הם מספרים לא שליליים. צריך להוכיח ששורש של A, B קטן שווה מ-A ועוד B חלקי 2. ממוצע גיאומטרי קטן שווה ממוצע חשבוני. אוקיי? עכשיו תשימו לב, זה מספרים
לא שליליים, שניהם. כאן זה שורש, מספר לא שלילי. שורש, אתם ודאי יודעים, זה תמיד לוקחים את הניסיון של חיובי. וכאן זה שוב ממוצע בין שני מספרים לא שליליים, אז זה לא שלילי, מספרים חיוביים. מספרים חיוביים, אחד קטן מהשני, עם הריבוע של זה, קטן מהריבוע של זה. זאת אומרת, צריך להוכיח, מספיק להוכיח, שהשורש של A, B בריבוע, קטן שווה מ-A ועוד B, חלקי 2, הכל בריבוע. בסדר? יהיה שוויון כאן נכון, אם ורק אם יהיה שוויון כאן נכון, כי מספרים הם חיוביים. למה עשיתי את זה? אני חושב שברור לכם למה עשיתי את זה. למה? כי אני לא כל כך אוהב שורשים. שורשים זה לא יודע להתעסק איתם. מה קרה כאן? כמובן, נפטרתי מהשורש, אוקיי? שורש של משהו בריבוע, זה המשהו. כלומר, אני צריך להוכיח ש-AB קטן שווה מזה בריבוע. A ועוד B חלקי 2 בריבוע. עכשיו, לא סתם לימדתי אתכם את נוסחת הכפל המקוצר. קודם כל, משהו חלקי 2 בריבוע זה המשהו חלקי 2 משהו בריבוע חלקי 2 בריבוע, נכון? A ועוד B בריבוע חלקי 2 בריבוע. ולא סתם לימדתי אתכם את נוסחת הכפל המקוצר. או אחת משתי הנוסחאות. נקטו נוסחה של ריבוע של סכום. A ועוד B, הכל בריבוע, זוכרים? קודם כל זה 4 כאן, בסדר? ומה זה A ועוד B, הכל בריבוע? זוכרים? A בריבוע? ועוד 2AB ועוד B בריבוע. זוכרים? זה השורה הראשונה של משולש פסקל. הסכום, ריבוע של סכום, זה אתם צריכים לדעת. זה יופיע לכם כל שלב מתמטיקה. A ועוד B בריבוע, כשפותחים סוגריים, זה מה שמקבלים. מקבל את A כפול עצמו, B כפול עצמו, ופעמיים A כפול B. אוקיי? אני צריך להוכיח את זה. תרשו לי להעביר אגפים. 4A, AB, אני כופל ב-4 את שני אגפים, צריך להוכיח שקטן שווה מ-A בריבוע ועוד 2AB ועוד B בריבוע. צריך להוכיח. אני לא יודע עדיין להוכיח, אני רוצה להוכיח. אוקיי? ושוב, אני יכול להעביר אגפים. אני אעביר את זה הנה. אז כאן יעלם לי, יישאר לי אפס, אני מה שכותבים את זה ככה. אני מחסיר 4AB משני אגפים. כאן נעלם לי, וכאן בואו נראה מה יקרה. צריך להוכיח, עדיין סימן שאלה, אני לא יודע להוכיח את זה. אני רוצה להוכיח. A בריבוע נשאר, B בריבוע נשאר, וכאן יש לי 2AB פחות 4AB. כן, חסרתי את 4AB. מה יש לי כאן? A בריבוע מינוס 2AB ועוד B בריבוע. אוקיי? בואו נעבור לוח. אנחנו גם סיימנו, אבל נגמר לי המקום. כמעט סיימנו. אוקיי, אז צריך להוכיח, אני כותב שוב מה אני צריך להוכיח, ש-A בריבוע מינוס 2AB פלוס B בריבוע, אני צריך להוכיח שזה גדול שווה מ-0. עכשיו תגידו לי אם יש לכם מושג, למה? למה זה נכון? זה נכון. למי זה נכון? מי הם A ו-B? כל A ו-B. כל A ו-B חיובים, או במקרה הזה אפילו לא חיובים, זה תמיד נכון, זה תמיד נכון לכל A ו-B. למה? מזהים את הביטוי הזה? מה זה? אני אגיד לכם. זה שווה ל-A מינוס B, הכל בריבוע. זה הייתה נוסחת הכפל המקוצר השנייה, ריבוע של הפרש. A מינוס B, הכל בריבוע, זה A בריבוע פלוס B בריבוע. הנה, אני אעשה לכם את זה שוב. A מינוס B כפול A מינוס B, זה A כפול A, מינוס B כפול מינוס B זה פלוס B בריבוע, וכאן יש לי A כפול מינוס B זה מינוס AB, מינוס B כפול A זה פעמיים AB. אוקיי? אז זה שווה לזה, ואני צריך להוכיח את זה שזה גדול שווה מ-0, כלומר אני צריך להוכיח שזה גדול שווה מ-0. אבל זה בטח נכון.
אני טוען שזה תמיד נכון, לכל A ו-B, למה? כי זה ריבוע. ריבוע זה מספר אי שלילי, תמיד, תמיד נכון. הוכחנו בזאת, מה שקרה אי שוויון ממוצעים, הממוצע הגיאומטרי תמיד קטן או שווה מהממוצע החשבוני.